רוצים לדעת יותר על רומניה? תישארו איתנו כדי להזין לאנדרי ציטרון. מידע שימושי. ברשותם של חובבי טיולים באזורים הרריים עומדת האפליקציה סלוומונט, צוותי חילוץ הרים, שבעזרתה, במקרה של תאונות או הליכה לאיבוד, צוותי חילוץ הרים יוכלו לאתר אותם בקלות יותר. זהו המדריך השלם ביותר למידע והתמצאות בערים ברומניה עם מידע מעודכן עבור טיול מוצלח. לאפליקציה ישנם שני מרכיבים עיקריים, מידע והתרעת צוותי חילוץ הרים. בעזרת אפליקציה זו תוכלו לתכן מראש טיולים בערים, לברר מהן האזהרות החשובות ביותר, ויעמדו לרשותכם בטלפון העדכונים החמים ביותר לגבי מזג האוויר, המסלולים בערים, אנשי הקשר, מתקנים ומיקומם של הבקתות ומדרונות הסקי בכל רומניה. במהלך הטיול, אפילו ללא גישה לאינטרנט, תעמוד לרשותכם מפת אפליקציה על מנת לאתר בקתות הנמצאות בסביבתכם ועל מנת להדריך אתכם בערים. במרכיב ה-SOS שבאפליקציה עומד לרשותכם שירות איתור של מיקומו של הטלפון שבאמצעותו ניתן להודיע בזמן אמת למוקדן צוות חילוץ הערים על המסלול והקואורדינטות שלכם ואפילו מהי רמת הסוללה בטלפון. אפילו אם הטלפון אינו בטווח הקליטה של הרשת הסלולרית, המסלול שניכם הולכים בו ישמר במשך תקופת המעקב ובהתחברות הבאה לרשת מוקדן צוות חילוץ הערים יוכל לראות שוב את הקואורדינטות של מיקומו של המשתמש. האפליקציה זמינה גם בשפה האנגלית למערכת הפעלה אנדרואיד, iOS ו-Windows Phone. במחציתה הראשונה של שנה זו, צוותי חילוץ הרים התבקשו לצאת ל-5,080 מבצעי הצלה והגשת עזרה ראשונה, עלייה של 34.4% ביחס לתקופה המקבילה בשנה שעברה, מבצעים שבהם חולצו 5,471 בני אדם. העלייה בכמעט 35% במספר מבצעי החילוץ לעומת התקופה המקבילה ב-2018 וב-68.1% לעומת מחציתה הראשונה של שנת 2017 נובעת ישירות מהגידול במספר התיירים בערים לפי דוח הפעילות האחרון של צוותי חילוץ הערים במחציתה הראשונה של שנה זו. זאת בשל התעוררות תיירות הערים הרגלית בקיץ, וכמו כן, הופעתן ופיתוחן של פעילויות הרים חדשות, טורינג, אופניים, אופני הרים, אנדורו, רפטינג, קניונינג, מצנחי רכיפה או סקי קרוס קאנטרי.